שלום עליכם. היום נדבר על חשיבות הדקדוק וכמה כללים בסיסיים שכל קורא חייב לדעת ולהקפיד עליהם על מנת להיות נאמנים למקור המקראי. נלמד על שבעים, מתי זה שבנע, מתי זה שבנח, איך הוגים אותם, וכן נלמד גם על דגשים, איך להבחין בין דגש קל לדגש חזק. קודם כל, למה חשוב כל כך להקפיד על כללי הדקדוק? כתוב כי שפתי כהן ישמרו דעת ותורה יבקשו מפיהו כי מלאך השם צבאותו. תורה יבקשו מפיהו, זהו בעל הקורא שקורא את דברי תורה בפיו. כשהוא קורא את דברי התורה בפיו, הוא נחשב כי מלאך השם צבאותו. התורה היא בעצם הנבואה של הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. אז כשאדם קורא בתורה, הוא משמש כמלאך השם צבאות, כמו נביא. וכמו שהנביא חייב להקפיד ולדייק ולדקדק בכל פרטי נבואתו, שאם ייפול דבר אחד מנבואתו ולא יתקיים בדיוק כפי שאמר, אז זהו נביא שקר. כך גם בעל הקורא שמעביר את דברי הנבואה של הקדוש ברוך הוא לעם, לכלל הציבור, חייב להקפיד לדייק ולדקדק ולהגיד את דברי התורה בדיוק כפי שהם כתובים. בהמשך אביא גם כמה דוגמאות איך שחוסר הקפדה על כללי הדקדוק או התאמת מילה במקום הלא נכון יכולה לשנות את המשמעות של המילה ואף כל הפסוק. אני מאוד ממליץ להשתמש בתור התחלה לפחות בסידורים, חומשים ותנכים שיש בהם הבחנה והבלטה של בין דגש חזק לכאן, בין שבן נע לנח, על מנת להקל על הקורא. אז בואו נתחיל. קודם כל, שווה. מה זה שווה? שווה זה ניקוד מתחת לאות, שני נקודות בצורת נקודותיים. ויש שני סוגים של שווה. יש שווה נע שנהגת כמו צירה, אה, ויש שווה נח שאינה נהגת כלל. אז איך יודעים מתי שווה הוא שווה נע? אז יש חמש כללים שמאוד קל לזכור אותם, יש להם סימן א', ב', ג', ד', ה', ומיד אסביר. הכלל הראשון, א', הראשון, שווה בראש מילה או בראש הברה, היא שווה נע. לדוגמה, אומרים גדולה או קטנה, ולא אומרים גדולה או קטנה. הכלל השני, ב' זה שתיים, שני שוואים שבאים יחד, השווא הראשון הוא שווא נח, השווא השני מתוך השניים הוא שווא נע. וזה נכון תמיד, חוץ מבמקרה ששני השוואים שבאים ביחד, באים בסוף המילה, כמו ארד, או כמו נרד וחרקום. בשני המקרים הרש והדלת שבאים בסוף המילה, שניהם נקודים בשוואה, שניהם שוואים נחים. וזה בעצם גם נגזרת של הכלל הראשון, ששווה בראש הבהרה, מאחר ששני שוואים הבאים ביחד, השוואה הראשון שייך להבהרה הקודמת, ולכן היא נחה, והשוואה השני היא תחילת הבהרה חדשה, ולכן הוא שווה נע. הכלל השלישי, ג' גדולה, שווה שבא אחרי תנועה גדולה, כמו קמץ או צירה או חיריק, אז השווה שבא אחרי תנועה גדולה היא שווה נע. וזה גם נגזרת של אותו כלל ראשון של שווה בראש הברה, כי התנועה הגדולה היא הברה, והשווה שבא אחריה היא תחילת ההברה החדשה, ולכן זה שווה נע. לדוגמה, אמרו ויברכו, האלף באמרו וחמץ תנועה גדולה, אז השווה שבאה במם שאחריה היא שווה נע ושווה נע, אמרו ולא אמרו, ויברכו ולא ויברכו. הכלל הרביעי זה דגש, שווה שבאה באות דגושה ושווה נע. לדוגמה, דברו, יש דגש בבית, ולכן השווה שתחתיה שווה נע. הכלל החמישי, ה, הדומות,
שני אותיות דומות שבאות ברצף, אם הראשונה מנוקדת בשווה, אז זה שווה נע. לדוגמה, הללויה. לא אומרים הללויה, אומרים הללויה. אלו חמשת המקרים שבהם השווה הוא שווה נע, וקל לזכור אותם. א', ב', ג', ד', ה', אלו הסימנים. עוד פעם בקיצור, א', שווה בראש מילה, ב', שני שוואים ביחד, השני הוא שוונה, ג', אחרי תנועה גדולה, ד', מתחת אות דגושה, ה', אותיות הדומות, שני אותיות דומות שבאות ברצף, אם הראשונה מנוקדת בשווה, זה שוונה. אלו חמשת המקרים שבהם השווה הוא שוונה, וקל לזכור אותם בעזרת הסימן א', ב', ג', ד', ה'. רק צריך להתרגל ליישם אותם. ועכשיו לדגשים. אז יש שני סוגי דגשים. דגש חזק ודגש קל. דגש קל בא באותיות בגד כפת על מנת להבדיל בין צורת הגייה הרפה שלהם לצורת הגייה הדגושה שלהם. דגש קל יבוא רק באותיות בגד כפת. אז כל דגש אחר שלא באחד מאותיות בגד כפת, בית ג' ד' חף פ' ת', הוא בהכרח דגש חזק, וצריך להגות אותו בחוזקה. אז מתי יופיע הדגש הקל באותיות בגד כפת? בגד כפת אחרי שוונע, תמיד תהיה רפויה. בגד כפת אחרי שוונח, תמיד תהיה דגושה. עוד כלל, בגד כפת בראש מילה, היא תהיה דגושה. אלא אם כן היא נסמכת למילה שלפניה, והמילה שלפניה מסתיימת עם אחת מאותיות אהבי, א', ה', ו', י'. לדוגמה, אולי יישא הפניי. היינו חושבים שפניי, הפה צריך להיות דגושה, בגלל שהיא בראש מילה. אך מאחר שהיא נסמכת למילה הקודמת, יישא, וישא מסתיימת עם א', שהיא אחת מאותיות אהבי, אז הפה אינה דגושה, אלא רפויה, ואומרים אולי ישא פניי, ולא אולי ישא פניי. עכשיו, דגש חזק יכול להיות בכל האותיות, כולל אותיות בגד כפת, חוץ מהאותיות הגרוניות, שהן א', ה', ח', ר' וע'. הדגש החזק יופיע אחרי תנועה קטנה, כמו פתח, סגול, חיריק, ומשמעותו שצריך להכפיל את אותה אות. כמו בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. יש דגש חזק בשין של שמיים, ולכן לא אומרים את השמיים ואת הארץ, אלא את השמיים ואת הארץ. אלו כללי הדקדוק הבסיסיים. ראוי ונכון להקפיד עליהם, אך לא קל ליישם אותם בהתחלה. במיוחד שאנחנו רגילים בשפה היומיומית המדוברת שלנו להניע נחים ולהניח נעים, זה כמו ללמוד שפה חדשה, ולכן אני מאוד ממליץ להתחיל עם סידורים כמו של איש מצליח ואחרים, ותנכים כמו של סימנים, שמדגישים ומבליטים את ההבדל בין שוונע לשוונח ובין דגש חזק לדגש קל, עד שתתרגלו וזה יהפך כבר לטבע שני. חשוב מאוד לדגדג בכתבי הקודש שאלו דברי אלוהים חיים, ולקרוא את מה שכתוב בדיוק כפי שכתוב. וחשוב לפנות לקדוש ברוך הוא שהוא מלך מלכי המלכים, בשפה מתוקנת, בשפה רהוטה, ולא בשפה עילגת ומקולקלת. עד כדי כך שחכמים פסקו להלכה שאם עולה שליח ציבור והוא לא מקפיד על כללי הדקדוק, או שהוא מחליף בין א' לעין או בין ח' לח', אז חייבים להוריד אותו ולשים במקומו מישהו שיודע להקפיד על כללי הדקדוק ולהגות את האותיות בצורה הנכונה. וזה כל הסיבה שאנשי כנסת הגדולה תקנו נוסח אחיד לתפילה, שלפניהם לא היה נוסח אחיד לתפילה,
אלא כל אחד היה מתפלל באיזה נוסח שהוא רוצה, עם איזה מילים שהוא רוצה. אך מאחר שבתקופת אנשי כנסת הגדולה, שהיהודים חזרו מגלות בבל עם שפה מקולקלת ומשובשת, אנשי כנסת הגדולה תקנו נוסח תפילה בלשון שיחה ושפה ברורה, על מנת שכל אחד יוכל לפנות למלך מלכי המלכים בתפילה בלשון נקייה, לשון שיחה ובלשון מתוקנת. ובעזרת השם תקפידו ללמוד ולקרוא בצורה מתוקנת ומדוקדקת, ותשכילו ותבינו את דברי התורה כפי שהם כתובים, ותתפללו בלשון שיחה, והקדוש ברוך הוא ישמע לכל תפילתכם וימלא את כל משאלות לבכם לטובה.